לשחרור החטופים של חווה שמינובית. תפילה זו מיועדת לחיזוק האמונה, הרוח והתקווה, הן של החטופים, הן של משפחותיהם, תוך דגש לכוחות הריפוי והתמודדות הפנימיים. ריבונו של עולם, אנו מתאספים ופונים אליך בלב כואב ודואב, בקשה לשחרורם של אחינו ואחיותינו החטופים הנמצאים בשבי החמאס. תן להם כוח ואמונה בשעות הקשות האלו, מלא את ליבם בתקווה ברוח של אמונה, ותן להם לדעת להרגיש בעורק לבבם שהם אינם לבד, שאנו עומדים יחד עמם בלב ובנפש. עזור להם למצוא שלום פנימי מתוך הסערה החיצונית, חזק את רוחם ואת גופם, ותן להם כוח להתמודד עם כל אתגר ומכשול. מלא אותם באור ובאהבה, שיחושו את תמיכתנו ואת תפילותינו. אנא ריבונו של עולם, אפל את כל הכוחות הנחוצים ואת מידת הרחמים, כדי לשחררם במהרה ולא פגע. שלח עזרה וסיוע מכל מקום אפשרי, והדריך את אלה העוסקים בשחרורם בחוכמה ובתבונה. אנו מאמינים באמונה שלמה בכוחה המרפא של הנפש והנשמה והחיבור אליך. אנו מבקשים שתעניק להם את הריפוי והכוחות הדרושים להם כעת. תן להם את היכולת להתגבר על הטראומות והכאבים ולמצוא שלווה וביטחון מחדש. אנו מתפללים גם למען משפחותיהם, שתחזק את ליבם, תמלא אותם באמונה ובתקווה. עזור להם לעבור את התקופה הקשה הזו, לעבור את השמחה וההקלה, כאשר יקבלו את יקיריהם בחזרה לחיקם. ברוך אתה, ריבונו של עולם, שומע תפילה ומצמיח ישועה. אנו מאמינים בך, בכוחך, מבקשים תשמע את קולנו ותענה את תפילותינו. אמן ואמן. האל הטוב, שלח הרבה כוחות למשפחותיהם של החטופים והחטופות, ועד שחרורם בקרוב, בריאים בנפשם ובגופם, ומתוכם נעמה לוי בת הילד, אמן. אבי נתן בן יצחק צרצה, אביתר בן גליה, אברהם גלעד בן ליאת אמונה, אגם בת מירב, אוהד בן אסתר, אור בן גאולה, אורי בן אלה אפרת, איתן אברהם בן אפרת, איתן בן רות, אלון בן עידית, אליה בן סיגלית, אליהו בן חנה, אלכסנדר בן אוקסנה, אלכסנדר סשה בן אילנה לאה, אלכסנדר בן שרה, נינה, אלמוג בן נירה, אלקנה בן רוחמה, אמילי תהילה בת אמנדה, ארבל בת יעל, אריאל בן סיליה, אריאל בן שירי, בר אברהם בן ג'וליה, גדי משה בן שרה, גיא בן מירב, גלי בן טליה, דור בן סיליה, דורון בת סימונה, דניאלה בת אורלי, הירש בן פר חנה, זיו בן טליה, טל בת בן ניצה, יאיר בן רות, יגב בן אסתר, יוסף חיים בן מרים, יצחק בן חנה אניטה, ירדן בן פינה, שיר בן שירי, כרמל בת כנרת, לירי רבקה בת שירה, מקסים בן טלה, מתן בן עינב, מתן שחר בן ענת, נמרוד בן ויקטוריה, נעמה בת אילת, עדן בת שירית, עודד בן בילה, עומר בן ניבה, עומר בן שלי, עומר מקסים בן אורנה אסתר, עומרי בן ורוניקה אסתר, עופר בן כוכבה, עידן בן יעל, עידן בן דלית, צחי בן דבורה, קץ שמואל בן גלדיס, קרינה בת אירינה, רום בן תמר, רומי בת מירב, שגב בן מרגלית, שגיא בן נעמית, שירי בת מרגית, שלמה אסעד בן מחסיל, תמיר בן חירות. ותשחרר שהנרצחים שיוכלו להגיע לקבורת ישראל במהרה. אמן. אבי בן יוסף, אורון בן הרצל, אוריאל בן אמיר, אורן בן יאיר, אילן שלמה בן אברהם, איטל בן ראובן, איטל בן רפאל, איתן בן סול, אליהו צ'יל בן משה, אסף בן אילן, אריה בן צבי, גד בן ירמיהו, גיא בן מישל, דניאל בן דורון, דרור בן יובל, אדר בן שמחה, חיים בן נחמה, טל בן זוהר, יאיר בן אלפחת יעקב, יהודית ג'ודי בת וויליאם, יונתן מרדכי בן יעקב, יוסף בן רצון, נורא בן יצחק אלימלך, ליאור בן גיורא, מיה בת אהרון, מני בן יעקב,
נדב בן סעיד משה, סער בן אהרון, עוז בן אמיר, עמירם בן ישראל, ענבר בת חיים, עופרה בת דור, קירית בן פיקטור, רביד אריה בן משה, רונן בן תומר, רן בן יצחק, שי בן כוכב, שקד בן שמעון, תומר יעקב בן משה, תמיר בן משה. אמן. שכל התפילות נענו.